התנועה במגמה טריקה, אני מתקדם, תחפו עליי, משהו כזה. תעביר לבניות אחי של עץ, למה תוך שנייה יבואו לנו פה החכמולוגים. עם בניו, אם ישרפו אותנו וכל מיני כאלה דברים נחמדים. מה זה, לא היה פה אף אחד, אחי, what the fuck. בואו נעלה פה. לא, זה לא פה, זה לא פה, התיבה לא פה. בוא נעלה לגג אחי, נראה מה קורה. חכה נאו, חכה, שני האחרונים להתקדם. הנה הנה, הם רבים אחד עם השני, זה אירוע. אני צריך ללכת אז. זה משנה את פני הדברים, אחי. בואו, אם הם רבים אחד עם השני. אנחנו צריכים... זה לא בנה לי. יופי, יופי. מישהו נוקט מישהו. הם נוקטים את ההוא. השאלה איפה יש את השתיים ואיפה יש את האחד. בוא אחי, בוא נתגנב. בוא נתגנב. יש פה שיח אחי. מה זה? 2 על 2 אחי, הם שמה. בוא. איזה חזק.